כאב על האובדן הוא עצום. אני כל הזמן אומרת, אני לא יודעת מה מחכה לי. יסורי... אני לא יודעת מה מחכה לי. יסורי שעון. אני יודעת שאני לא יודעת מה מחכה לי. אני יודעת שמחכה לי. גיהנום. אני אגור פה. אני אמשיך לגור פה. לא משנה מה וכמה. כי זה הארץ שלי, וזה המדינה שלי, וסבא וסבתא שלי נלחמו בשביל הארץ הזאת. ואני ראויה לנסוע בכבישים פה, ואני אמשיך לנסוע בכבישים פה. אני רק מבקשת לנסוע בהם בביטחון. בביטחון. באים לפה כל כך הרבה משפחות שיקולות, כל כך הרבה אחים שיקולים, והם מחזקים אותי מאוד, אבל למה יש כל כך הרבה? למה כל כך הרבה? אני בצוות הדרכה שלי, אנחנו שתי משפחות שיקולות מתוך 8. תחשוב על זה באחוזים. זה לא נתפס בכלל הדבר הזה, זה לא נתפס, אי אפשר, יש דברים שאי אפשר להכיל, וזה דם של אחים, לא רק שלי, של כל עם ישראל. מדברת מדם ליבך, תרתי משמע, דם ליבך. ואת אחות שכולה שמדברת אל אח שכול, אני בטוחה שהוא מבין אותך. אני לא רק מבין אותך, אני חושב שאנחנו, יש לנו עוד הרבה מה לעשות. הביטחון. ולצערי אנחנו גם כל פעם 160 מחדש את האמירה שארץ ישראל נקנית ביסורים, ואין יסורים גדולים מהיסורים שאתם אומרים. משום שאני, כשישבתי בשבעה וישבתי על אח אחד, לא ישבתי על שני אחים. שזה מכפלת יגון נוראית. אבל כשישבתי אז, בא אליי מישהו, אח שכול, ואמר לי, אני יודע שאתם עוברים סבל נורא עכשיו, אבל אתה עובר סבל נורא, אבל תמיד יישאר הגדם והפצע והצלקת, אבל יהיו לך חיים אחר כך. ואני לא האמנתי לו, אני חייב להגיד. לא האמנתי. אבל ימים הוא צדק. זה כל מקרה לגופו, אני לא יכול להגיד, במקרה שלנו הוא צדק. שאלו את אבי, שנים לאחר, איך המשכת לחיות? אחרי שאיבדת את בנך הבכור, איך המשכת לחיות? וליצור. אז הוא אמר משהו שאני אומר לכם, שנתגלה לי כנכון, ואני מקווה שיתגלה גם לכם כנכון. הוא אמר, החיים הם נהר שוצף, נהר שוצף. הוא מושך אותנו קדימה, והוא מביא אותנו למחוזות חדשים. אז אנחנו, אני רק מאחל לכם, שהחיים, צו החיים שלנו פה בארץ ישראל, באדמה שלנו, שאתם מממשים אותה, החיים ייקחו אותנו, את כולכם קדימה, את ה... הבנות והבן, ושתגיעו למחוזות אחרים. אבל לנו יש משימה, כולנו, לאחז בארץ, להגדיל את הביטחון, להכות בה, לרצחים. אלה הדברים שאנחנו נעשה, אבל בפנים, בתוך הנפש, בתוך הנפש, אני רק מאחל לכם שתמצאו את הכוחות לחיים חדשים. אני רוצה מאוד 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 להודות באופן אישי על האישור של הקבורה בהר הרצל. זה היה לנו מאוד מאוד משמעותי באותו ערב. אני יודעת שגם ראש הממשלה היה מעורב בזה. אני באמת, אין לי מילים, אני באותו ערב, אני ישבתי פה, אני כבר לא זוכרת מי מענף הנפגעים. אמרתי להם, אני לא יכולה להחליט החלטה אחרת, אני לא יכולה להפריד אותם, אני לא יכולה לקבור, לוותר על אחד על הכבוד שמגיע לו בהר הרצל. אני לא יכולה, אני לא יכולה, זה משפט שלמה, אני... אין לי... ואני מאוד מאוד מודה, אני ממש בסיום ההלוויה, ממש הרגשתי, אמרתי, וואו, הם זכו לכבוד שהגיע אליהם בדין, לא בחסד. ואני אומר כל הזמן שהתשובה שלנו היא להלום בהם ולהעמיק את השורשים. אנחנו קיבלנו שורה של החלטות, בזמן האחרון לא אחזור עליהם כאן. מול מציאות בינלאומית לא פשוטה, אבל קיבלנו שורה של החלטות להעמיק את השורשים.
להעמיק את ההתיישבות, להרחיב את האחיזה שלנו במולדת שלנו. ובסוף זה הקרב שבו אנחנו נמצאים. כל אחד מבין את זה, שני הבחורים הנפלאים האלה נפלו בקרב על המולדת. אתם מבינים את זה? זה משלוח מנות שהתפסנו כדי להרבות אהבה ואחווה בעם ישראל, וכתוב כך: עם ישראל היקר שלנו, איזה כיף לעם המתוק שלנו שיש לו חגים כאלה שעושים לו שמח, חגים שמחברים אותנו, שמבקשים מאיתנו לראות אחד את השני, לפנק, לשמח, לקרב, לחבק. ללוי נשמתם של הלל ויגל יניב, זכרונם לברכה, בחייהם ובמותם לא נפרדו. פורים שמח. צערי יצא לי להיות... כן. ואני תמיד אומרת, איך אני מגיעה להכיר ולשמוע על בחורים נפלאים כאלה אחרי שנה. אם יש משהו שינחם אותנו, שהבנים שלנו לא נפלו סתם, זה לראות שבאמת ארץ ישראל הולכת ונבנית. ואני אומר, ובעזרת השם, אנחנו עוד נקום מהשבר ונרקוד בחתונות של הילדים. אז זה אנחנו נבקש. כל היחידי ביני לבינכם, שאני הייתי פה, על הגבעות האלה, שלא היה פה כלום. אבל היה פה. היה פה עבר. והיה פה עתיד. עכשיו אנחנו ממשים את העתיד. יהיה יותר, יהיה יותר. בסודות העבר. זה מה שאנחנו עושים. אני לא רב. אנחנו רוצים את הברכה של אדוני. אבל אני אתן לה את כל הברכות שעם ישראל יכול להעניק לאחד מבניו העיקריים, מתוך זיכרון ואהבה אין קץ לאחיו העיקריים.